שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, השישי לפברואר 2016, קודם כל, שבת שלום. ריח בגדי היום, צמוד לוונוס, צמוד לפלוטו, אחר כך גם נצמד למרקורי, עם מרובה לאורנוס. תראו, זה יום שבו כל מה שעדיין לא יצא החוצה, לא הוקל, לא דובר, לא סודר, לא נסגר, יכול להישפך החוצה. ומה שצריך לקרות, אם לא דאגנו עד עכשיו, היום הוא קורה. אם אנחנו לא דאגנו את זה בעבר, אז זה יכול לצאת עם דרמה, זה יכול לצאת בפיצוצים. אם כבר התחלנו לסדר את זה קודם, אנחנו יכולים להרגיש שהיום פשוט דברים במקום, שאנחנו עשינו עבודה טובה, וזה נהדר. יש ביום הזה המון המון רגש, ויכול להיות בו המון המון סיפוק. ובכלל יש בו צורך בסיפוק אמיתי ועמוק, ויש גם רצון לדבר על זה ולשים את הכל במקום. עכשיו, החל מאחר הצהריים, פחות או יותר 4 אחר הצהריים, יש משולש ליופיטר, מה שמביא הרבה אופטימיות, הרבה הרגשה טובה, תחושה מרוממת. כלומר, כל העניין הזה יכול להיגמר טוב, זה יכול להיגמר מאוד נעים. רק אנחנו צריכים לעבור את היום הזה עם סבלנות. המרובה הזה לאורנוס עושה אותה נורא חסרי סבלנות היום. אז ממש, to take it easy, to take it easy היום. ושיתחיל לנו שבוע טוב, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר.